פעם אחת הייתה אצלי איזו בחורה אחת, אקדמאית, בשבת. באו קבוצה של אנשים לשבת, וקרה דבר מאוד מעניין. היא הסכימה לבוא אחרי שאני נתתי כמה הרצאות, תורה ומדע, במשרד איפה שהיא עבדה, בניו יורק. היא עבדה בנדלן, והיא הייתה מה שנקרא אינטליגנטית, בלשון העם. אז באו כל החבר'ה מהמשרד, אז שאלו אותה, את רוצה לבוא? אז היא אמרה, טוב, אני אבוא, נראה מה זה שבת. אמרו לה, תתלבשי צנוע, תשתדלי, זה מקום של חרדים. היא באה, בסדר. ישבנו כל הליל שבת בשולחן, דברי תורה, דברי חיזוק, עד שעשיתי את טעות חיי. מהי טעות חייך כשאתה מדבר עם חילוני? מהי טעות חייך? אתה מזכיר את הרב עובדיה יוסף? ברגע שאמרתי איזה משהו בשם הרב עובדיה יוסף, מרוב ששוטפים להם בתקשורת, בתשקורת, את הראש נגד הרב, היא שמעה שאמרתי את השם, היא קפצה ככה, מה? זה הגיבור שלך? היא אומרת לי. אמרתי לה, מה קרה? היא אומרת, אני חשבתי שאתה אדם נאור, אתה מבין במדע, אתה נותן הרצאות במדע, חשבתי סוף סוף אתה חרדי נורמלי, אני רואה שגם אתה שייך לקבוצה הזאת. אמרתי לה, מה בדיוק הבעיה? הוא ככה והוא ככה וזה, התחילה לדבר. אמרתי לה, רגע, רגע, רגע. אני אשאל אותך שאלה, תראו איך בן אדם חי בבלוף, ואיך, מה קרה פה, זה היה השגחה מן השמיים. אמרתי לה, מי החילוני הכי נערץ עלייך? מי החילוני שאת מעריצה אותו הכי הרבה? אמרה לי, הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים. אז אני אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה. אם עכשיו אני בא ושואל את הפרופסור ברק שאלה בדיני נזיקין בין שני שכנים, נגיד נפלה חומה, התמוטט קיר, שני השכנים רבים, מי צריך לבנות את הקיר, זה אומר אני, זה אומר ההוא, זה חלק, כולם רבים ביניהם. ואני בא אליו, כותב לו עכשיו שאלה, שיפסוק מי צריך לשלם מה. האם הוא יוכל להגיד לי בעל פה את כל הפעמים באלף שנה האחרונות שהיה הסוגיה הזאת באחד מבתי המשפט בעולם, יגיד לי בכל בית משפט ובית משפט מה פסקו השופטים בכל דור ודור, בכל ארץ וארץ בעניין הזה, בסוגיה הזאת? היא אומרת לי, מה פתאום? הוא לא אמור לדעת. יש ארכיון. יש ספרים גדולים, והיום כבר הכל ממוחשב. כל מה שרוצים השופטים מופיע בארכיון. הם מסתכלים, מעיינים ומחליטים. אמרתי לה, בואי, בואי. היא ישבה בצד השני של השולחן, בואי לכאן. יש לי את כל הספרים פה בספרייה. אמרתי לה, את רואה את כל הספרים האדומים האלה? כן. מה זה? יחווה דעת. סדרת יחווה דעת של הרב עובדיה. אמרתי לה, תמשכי אחד הספרים. אז היא משכה אחד הספרים, אמרתי לה, תפתחי איפה שאת רוצה. פתחה. שאלה, האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת ארץ מצרים? זו השאלה. למה? מה הספקות? כתוב בתורה, לא תשוב לראותם. אחרי שיצאנו ממצרים, הקדוש ברוך הוא אמר, לא אסור לנו לשוב לשם. אז יש כמה ספקות. האם הקדוש ברוך הוא התכוון רק לדור הזה שיצא ממצרים, או לכל הדורות אחר כך? זה ספק ראשון. ספק שני, האם הקדוש ברוך הוא התכוון כל עוד זה פרעו ועמו, או גם שהערבים הישמעאלים כבשו את מצרים, אז גם עכשיו אסור לחזור, למרות שפרעו כבר עבד מן העולם. זה ספק שני. ספק שלישי, מה הקדוש ברוך הוא התכוון? לא לחזור למצרים אפילו לביקור, או רק לא לחזור לשבת לגור שם? זה כבר שלושה ספקות. אז יש כמה ספק, יש עוד כמה ספקות. אז זו שאלה מסובכת, זו לא שאלה פשוטה. אז אמרתי לה, את רואה, עכשיו תראי את הסדרה הזאת. לפני הרבה הרבה שנים, לפני יותר מ-30 שנה, הייתה ברדיו, היה רשת ב', כל יום שישי הייתה תוכנית, איזה שעה, שעתיים תוכנית, והיו מזמינים את הרב עובדיה, שהיה אז בן 50 ומשהו באותם שנים, והיו אנשים מכל הארץ מטלפנים ושואלים שאלות בהלכה. עכשיו, איזה אנשים? כולם חרדים והרבה רבנים, ולא קשרים לשאול האם אפשר לעשות נטילת ידיים בלי כלי. זה לא כאלה שאלות שאלו. שאלו שאלות מסובכות שאין להם תשובות בשולחן ערוך או בספרי הלכה. שאלות מסובכות. רואים לאורך כל הסדרה שזה שאלות מסובכות.
אמרתי לה, הוא ישב ברדיו בלי ספרים, בשידור ישיר, הוא לא ידע מי יתלפן. אנשים התקשרו ושאלו, והוא ענה הכל בעל פה. והקריין, כל כמה דקות היה אומר, רבותיי, השידור כאן זה בשידור חי, כל מי שמשאלה לרב מוזמן להתקשר, ואמרתי, הקליטו את התוכניות, ואחרי כמה שנים הדפיסו את הכל בסדרה הזאת, בואי עכשיו נספור אני ואת, על כל שאלה ששאלו אותו, כמה מקורות הוא ציטט בעל פה. מוכנה? עכשיו, כל מקום שהוא אמר בשם איזה פוסק, יש סוגריים, איפה זה? ותוך כדי, הוא גם ספר, היה איזה רב בעיראק, הוא ברח, הגיע לאיטליה, ושם ראה שאין תלמוד בבלי, הוא ספר את כל קורות חייו, התיישב וכתב את כל הגמרא מזיכרון, וככה, והלך לשם, והיה המוסלמי, הקליף, ספר גם את, על הדרך את סיפור חייו של אותו רב, ככה איזה 20 עמודים, כל אחד מהסוגריים, אני אומר לה, את רואה, זה גמרא, זה רמב״ם, זה ככה, זה ריף, זה ראש, זה הרב משה פיינש, התחלנו לספור, הגענו כבר ל-50 מקורות, והיה עוד 10 עמודים, אמרתי לה, עכשיו תראי, זה רק שאלה אחת, ותראי, בסדרה יש כאן אלפי שאלות, הכל מהראש, ואת שואלת אותי אם זה הגיבור שלי? הרי הפרופסור שלך ברק בעוד 7 מיליון שנה לא יוכל לכתוב תשובה אחת כזאת. וכולם, איזה 20 איש בשולחן, אומרת, אני כל כך מתביישת. איך בכלל, שאלתי כזה, היא לא הייתה, התחילה למלמל היום עם מזכירה של אחד הרבנים החשובים שם במונסי. תראו אותה עם הילדים החרדים של הבעל הסופרמרקט, אני צוחק. אני אומר, חיים ומוות ביד הלשון. יכול להיות שהיא הייתה עוד קמה והולכת לרחוב, לוקחת מונית באמצע שבת וחוזרת הביתה. קרה לי את זה פעם.